זה היה הבית שלנו. אני לא מכיר משהו אחר. זאת משפחה שנייה שלי. זה הבית השני שלי בעצם. זה מגרש כדורסל של אגודת מכבי חיפה. רוב האימונים היינו עושים פה. הבאתי לה שישה תריסרים של חולצות ירוקות עם פסים לבנים, ומאז זה נשאר הסמל של האגודה. אז הבחור שיעזב את האיצטדיון ואמר, כשתהיה לכם קבוצה, תקראו לי. עכשיו רוסנטל, הוא יכול להפקיע ולקנות את עולמו. עדיין עם הכדור, עכשיו שר! מסובב מצוין. והפתיחה המצוינת הזו של הודי רוזנטל. הכדור מגיע לסלקה, יכול לבעוט לשער, זה בועט, שר! התחלנו להבין ולהפנים שאי אפשר עליהם. אפשר, פשוט מפרקים את כולם. הרגע של רגשות ותקוות, העומד עכשיו על שרף התפוצצות אדירה. אמרתי בסלקטר בדרך כשרצתי, משה חכה ברחוב. אנחנו הבאנו את מכבי חיפה לצמרת של הכדורגל הישראלי. מכבי חיפה, אלופת ישראל בכדורגל, בפעם הראשונה בתולדותיה. אז ויצנר בדיוק עובד בדלת, אני כבר תפוס. מה? אמרתי לו, אני מכבי חיפה, ויצנר כמעט נפל, והוא כמעט נפל. DNA ברור, שמכבי חיפה התקפית, לוחצת, אטרקטיבית, מנצחת, שמחה, הצלחנו. תואר האליפות בפעם השנייה ברציפות. חוגגים, חוגגים, זכייה שנייה בתולדותיהם. הייתה מושלמת. קבוצה מתוכנתת. כל מערך, כל שחקן. המושלמת ביותר בפילת הכדורגל הישראלי. משחקת הקבוצה הטובה ביותר בארץ. ואותה ורבותיי. זה צמרמורת גם עכשיו, אחרי הרבה זמן. מכבי חיפה בליגת האלופות.